יוון, טברנה, בואו. טוב, אז הגענו לחוף הראשון ברודוס, זה חוף מומלץ בטירוף. עזבו הכל, תראו את הכניסה. כאילו יותר מזה, אני לא מספיקה ללכת. וואו, וואו, וואו. We are doing TikTok. אורי מצא את בעלה לעתיד. מה הוא נותן לך וייבים? אורי פחד ממנו. 200 שקל רק להיכנס למקום, חברים. שתבינו את זה כר, המחיה פה. טוב, הם לא היו נחמדים, אז הגענו למקום הרבה יותר טוב. באמת, זה המלצה של החיים, גם בערב מטורף פה, מי שטס לרודוס, אימא'לה. לגבי החוף הקודם שהיינו בו, הגענו דרך המלצות של אנשים, ותקשיבו, השירות שם היה נוראי, והם נראה לי לא אוהבים אותנו. תקשיבו שזה חוף מטורף, היינו פה גם ביום. והזמנו אוכל, ותראו את השיקנס מולי. הזמנו סלט יווני, טוסט, צ'יפס. איזה אסתטי הזירו בחול. וכמובן ספורה, השלב האהוב בטיול. בואו נתחיל בשופינג.